אריאל מציעה לתושביה שילוב של אווירה כפרית, נוף מרהיב ומיקום נהדר, כאשר תנופת בנייה ממשיכה באופן טבעי את פריחתה והתפתחותה. ש"א-ג' ולבל, בנייה ופיתוח בע"מ, הינה חברת בנייה ותיקה העוסקת בתחום יזמות וביצוע פרויקטים ברחבי הארץ, ומתמחה בהקמת שכונות מגורים ובבניית בתים צמודי קרקע. החברה מעצבת ובונה חוויית מגורים מוקפדת, ברמת גימור גבוהה, בסטנדרטים המובילים, ושמה לה למטרה לספק את כל צרכי הלקוח, החל משלב התכנון המקדים ועד מסירת הדירה. פרויקט הבית באריאל מציע לכם את הסביבה המושלמת למשפחה שלכם. קוטג'ים מפוארים. הדירה בעיצוב אדריכלי יוקרתי, תריס כלילה חשמלי בסלון, ריצוף גרנית פורצלן 60x60 בכל החדרים, פינת אוכל מוארת, ארון מטבח איכותי מעץ סנדוויץ' 11 מטר אורך, שיש מאבן קיסר ממבחר גוונים, תריסים משלבי אלומיניום מבודד, חלונות עם זיגוג בידודית ורשתות בחלונות, הכנה לקולנוע ביתי בחדר הדיור, חיבור חשמל תלת פאזי, הקוטג' מעוצב בדלתות פנים דקורטיביות באיכות גבוהה. חדר ילדים. בקוטג' סוויטת הורים גדולה. חדר אמבטיה, אסלות תלויות עם מיכל הדחה סמוי, ארון אמבטיה כולל משטח וכיור. גינה מרווחת. אריאל ממוקמת בקרבה לפתח תקווה, תל אביב, ולמרכזי התעסוקה העיקריים. לאריאל נגישות בשלושה צירי גישה מרכזיים: כביש 5 מצומת מורשה, כביש 60 מירושלים, וכביש 90 מבקעת הירדן. הפרויקט נמצא במרכז אריאל, בקרבת מרכזי הלימוד והתרבות של העיר. כאשר המיקום טוב, הכל נוח, קרוב וזמין יותר. תושבי אריאל נהנים משירותים קהילתיים ברמה גבוהה, מאוכלוסייה מגוונת ואיכותית, ממרכזי תרבות וספורט וממערכת חינוך זוכת פרסים, שבראשה האוניברסיטה באריאל. אריאל מחויבת לקדם את איכות החיים של תושביה, ופועלת למען שיפור מתמיד של הבריאות, הפנאי ואיכות החיים בעיר. פעילויות מגוונות לילדים, מתחמי כושר לרווחת הציבור, פארקים, גני שעשועים, מסלולי הליכה, פסטיבל בריאות, חוגים וחינוך מוביל הם חלק מהשירותים מהם תוכל ליהנות המשפחה שלכם. פה תוכלו למצוא את כל המרכיבים הנכונים להתפתחות וצמיחה בסביבה בריאה, בטוחה ושקטה.